לכל הצופים. היום הצטרפתם לפתיחת קופסה של המאביק פרו, של המאביק פרו קומבו, וקניתי אותו מבאג, עלה לי 6,000 שקל, ומתנה המולדת כמובן של המולדת וזה, ואז לעשות איתכם, ואחרי איתכם כל הצופים שלי, לעשות פתיחת קופסה למאביק. אז הצטרפו אליי. אז תודה שחזרתם, ועכשיו נתחיל עם הפתיחת קופסה של המאביק פרו. קומבו, אין לנו את הקומבו, חבילה גדולה יותר, עם יותר ויותר אביזרים, ו... אוקיי. עכשיו אם כבר אתה קונה רחפן, תלך על חבילה גדולה, תלך יותר כיף, יותר תהנה. אז תראו, תראו, תראו מה קיבלנו. הקופסה הזאת קיבלנו את המאביק פרו, חברים, המאביק פרו. פה קיבלנו את הקומבו. את הקומבו שיש בו את כל האביזרים, כגון סוללות וזה, נראה יותר טוב. פה קיבלנו את התיק לרחפן, יותר טוב. אז בואו נתחיל עם הפתיחה של התיק, סבבה? נפתח את התיק קודם. אתם מבינים כמה זמן רציתי? מביא. יש לי כבר פנטום וזה גדול וזה עכשיו כאילו אתה קונה את הרחפן שהוא יותר קטן שווה גודל כיס אני מעדיף רחפן קטן ובכן הנה התיק של DJI אוקיי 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 נפתח את הקומבו בהתחלה נפתח קומבו נראה לכם מה יש בפנים תוך הקומבו אמור להיות שתי סוללות נוספות מתן לארבע מתן רכב פלוס עוד איזשהו סט שתי פלופלורים, ארבע פלופלורים ועוד איזשהו משהו שאני עדיין לא הבנתי כל כך מהו אני כבר מת לפתוח את הקומבו סבבה חברים הנה המאביק קומבו המאביק הנה זה שאתה פותח פה זה המקום לארבע סוללות שאתה שם עליהם את זה המתן רכב של DJI סוללה אחת ועוד סוללה וזה מה שדיברתי עליו שאני עדיין לא כל כך הבנתי מהו פה זה עוד שתי ארבע פלופלורים סבבה פתחתי אותם עכשיו נסדר אותם הקופסה פה הצלחתי לפתוח סבבה אז פתחתי את שתי הסוללות הנוספות שתי הסוללות שקיבלתי עם זה סבא. זה המתן של הארבע תאים לסוללה בואו נפתחנו סבבה יפה נפתח ככה כמו ספר המתן ארבע תאים שאתה מחבר נגיד סוללה אתה מחבר אותה ככה
ככה וזה יושב וטועה. המתן לאוטו, אין לי מה סיבה לפתוח, מתן וכניסה לאוטאים. זה מה שאמרתי לכם על ה... איך זה... יש פה את ה-USB. כל החבילה של הקומבו. עכשיו! טופין, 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 טופין. עברנו לרחפן שכל כך חיכיתי. חיכיתי לו. טוב, זה נשמע. לרחפן. עכשיו. הרחפן עצמו מגיע למרחק של 7.5 קילומטר. הוא כמעט אותו איכות כמו של הפאנטום 4, מה שיש לי, רק שהוא... פאק, אחים שלי. יאו! שואו. תראו אותו. תראו איזה דבר. יאו. מה ש... תראו את השלט, כל כך קטן. מה זה? כל כך קטן. עכשיו נפתח בצדדים שלו. איזה דבר, יאו, איזה דבר. אז זה המאביק פרו, כזה קטן, חמוד, את המדבקה. עם 2%, איזה דבר חמוד. יואו, איזה דבר. יואו, איזה דבר. איזה יפה. כל כך חיכיתי לו. איזה דבר. בוא נראה מה יש בתוך האריזה. חוברת הוראות, חוברת הוראות. בלה בלה בלה. 48 אורך זמן, זאת אומרת. הנה המתן שלו, של המאביק. כניסה, גם פה יש את ה-USB'ים. לא יודעת לשמוע את ה-USB'ים. או, הנה. חברים וחברות יקרים, זהו המאביק פרו, כזה קטן, כזה קומפקטי, ממש מדהים, מדהים. תראה איך DJI הוציאו מכל כך רחפן שהוא גדול כמו הפאנטום 4 וכל השאר הרחפנים, לרחפן כזה קטן, חמוד, קומפקטי, נייד. והנה, אז זה המתן וזה, ומתחת מגיע עוד סט פלופלורים 2. אז בקיצר כאילו שכם 4, זה שזה לא נכנס ל-2, אז שח 1 ספר, ופלוס עוד 2, פלוס זה, וזה. אז אני פחות משבועיים וזה, אני אעשה לכם סקירה ממש על הרחפן עצמו, איך הוא וזה. סקירה על הרחפן, אני אגיד לכם חוות דעת עליו אם אני מרוצה ממנו או לא. בינתיים בואו נרכיב את
את הוונטילטורס. זה המביק, חברים. ממש מדהים איך DJI הוציאה כזה רחפן טוב. אותו איכות, חברים, שתבינו, זה אותו איכות כמעט כמו הפנטום, וזה מגיע מחייק יותר גדול. זה מגיע 7.5 קילומטר והפנטום מגיע 5. 5.5, 4.5 אם אני לא טועה. 3.5. חברים, מה אני יכול להגיד? DJI Mavic Pro שווה, אני חושב שזה שווה. אני אמרתי לכם, עוד פחות משבועיים וזה, אני אעשה סקירה ממש עליו, איך הוא, אם אני מרוצה ממנו וזה. עכשיו, בגלל תקופת המבחנים וזה, אני לא אוכל להטיס אותו הרבה. וזה. אז חברים, מקווה שנהניתם באנבוקסינג הקצרצר הזה שבו דיברתי על המאביק פרו. ו... יאללה, נתראה בסרטון הבא. יאללה, ביי. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito.